ובשנת אחת לחורש מלך פרס, לכלות דבר אדוני מפי ירמיה, העיר אדוני את רוח כורש מלך פרס, ויעבר קול בכל מלכותו, וגם במכתב לאמור. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עלי לבנות לו בית בירושלים אשר ביהודה. מי בכם מכל עמו יהי אלוהיו עמו, ויעל לירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני אלוהי ישראל, הוא האלוהים אשר בירושלים. וכל הנשאר מכל המקומות אשר הוא גר שם, ינשאוהו אנשי מקומו בכסף ובזהב וברכוש ובבהמה, עם הנדבה לבית האלוהים אשר בירושלים. ויקומו ראשי האבות ליהודה ובנימין והכהנים והלוויים לכל העיר האלוהים את רוחו, לעלות לבנות את בית אדוני אשר בירושלים. וכל סביבותיהם חיזקו וידיהם בכלי כסף, בזהב, ברכוש ובבהמה ובמגדנות, לבד על כל התנדב. והמלך כורש הוציא את כלי בית אדוני אשר הוציא נבוכדנצר מירושלים, ויתנם בבית אלוהיו. ויוציאם כורש מלך פרס על יד מטרדת הגזבר, ויספרם לשש בצר הנשיא ליהודה. ואלה מספרם: אגרתלי זהב 30, אגרתלי כסף א', מחלפים 29, כפורי זהב 30, כפורי כסף משנים 410, כלים אחרים א', כל כלים לזהב ולכסף 5,400, הכל העלה 6 בצר עם העלות הגולה מבבל לירושלים.